נוסף אלינו את דוקטור עידן ילין, שקצת יסדבר איתנו על הבדיקות, המפורסמות האלה, ועל הריאגנטים. ככה אומרים? ריאגנטים. ריאגנטים. ריאגנטים, טעיתי. דוקטור ילין, שלום. שלום, בוקר טוב. כל יום אנחנו נחשפים למשהו חדש, עכשיו זה הריאגנטים. מה זה? למה אין? למה כל כך קשה להשיג ריאגנטים? אני חושב שעניין של היצע וביקוש. בכל העולם יש היום ביקוש גדול לאותם ריאגנטים, למגיבים, החומרים שבהם משתמשים לבדיקות הקורונה, הכל מפורסמות. מה זה אבל הריאגנט הזה? זה תגובתי משהו, נכון? שהוא מגיב. אנחנו מדברים על תגובה, בבדיקות הקורונה לוקחים, קודם דיברנו על המטושים, היו כמה ימים שהכותרות היו על המטושים, אז הבנו שמטושים זה כמו מקלות אוזניים קצת יותר יוקרתיים, ואיתם לוקחים דוגמאות מהנחיריים, מהלוע, מעבירים את זה למבחנה, ואנחנו רוצים להפיק משם RNA. RNA הוא בין היתר החומר הגנטי של הווירוס, של וירוס הקורונה, ואז יש ריאקציה, ריאקציה כימית שבה מנסים לזהות את נוכחותו של של ה-RNA הספציפי הזה במבחנה. ולמעשה החוסר הוא בערכה שעושה את כל התהליך הזה, את התהליך של הפקת ה-RNA, הפיכתו ל-DNA וכן הלאה. אפשר להיכנס כאן כמובן לביולוגיה, הרבה פרטים של ביולוגיה מולקולרית. והריאגנטים האלה בחוסר, והאמת שהדבר הזה ברמה מסוימת, הצורך בדבר הזה והצורך להאיץ את התהליך, היה ידוע מזה זמן מה, ולכן כבר בחודש שעבר, כן, למעשה ב-17 במרץ, אני זוכר נכון, הרמנו פרויקט בזק, מדבר על פרויקט שנעשה בשיתוף מעבדת קישוני בטכניון, והמעבדה הווירולוגית בבית חולים רמב"ם, בראשות מורן שוורצפורט כהן ויובל גפן, ובו הראינו איך אפשר לחסוך באותם ריאגנטים. וכשאני אומר לחסוך, אני מתכוון לחיסכון של למעלה מ-90%. אז למה זה לא, ולמה לא עושים את זה? וחיסכון מהסוג הזה, צריך להבין, זה חיסכון. אז אנחנו הפכנו את התוצאות של, תראה, אני לא קובע מדיניות, ואני לא משרד הבריאות. אנחנו הראינו proof of concept, הראינו שזה עובד. ואני אסביר למה הכוונה. ולא ימצאו את השיטה שלכם, שהייתה חוסכת 50% מהריאגנטים. לא, לא 50, תלוי איזה ריאגנט, אבל בשלבים מסוימים, שלבים שגם הם נמצאים היום בחסר מסוים, בלמעלה מ-90% חיסכון. ואני רוצה אולי להגיד משהו על מה זה 90% חיסכון. כן, כשאנחנו חוסכים 10%, 20%, זה מאפשר להוזיל, לחסוך כסף, ואולי מאפשר גם לעשות קצת יותר בדיקות. בוודאי. אבל כשאנחנו מדברים על שינוי בסדר גודל, זה מאפשר שינוי פרדיגמה. מה הכוונה? זה מאפשר להגיד, אוקיי, בעצם עכשיו אני יכול לבצע הרבה יותר דגימות ולשאול את השאלה, את מי בעצם אני רוצה לדגום? איך לתכנן אחרת לגמרי את הדיגום, את הבדיקות באוכלוסייה? וזה הכיוון שאנחנו חושבים שנפתח. אוקיי, כן. דוקטור ילין, אנחנו נספק בדברים האלה ונשאל את משרד הבריאות. דרך אגב, של אנשים נוספים. אנחנו נשאל את משרד הבריאות למה הם לא ימצאו את הדבר הזה שלכם, את התוכנית שלכם. תודה רבה, דוקטור ילין, על ההסבר הזה.